טוב. פיקוד עדה להתענה ביום עדי כיפורי, להכנע גופה ונפשה. ברזה דחמישה עינויים, דחמישה דרגין דכיפורי, דעה מקטרגה קעתי לאדקרה חובי הון, כמה דאיתמר, וכולו בטיופתא שלמתא קמי אבואון, כולה כמה דאיתמר וכמה דוכתא. זה כאילו מין פתיחה כזאת שהיא כביכול חוזרת כבר הדברים שהוזכרו ביום כיפור, צריך גם להתענות באוכל, גם בכלל חמישה עינויים הידועים של יום כיפור, וזה זה דרך לכפרה, משהו מביא פה משהו, וגם על פי הקבלה, המלכות מקבלת חמש גבורות, ממותקות, מאימא אילה, לא משנה, לא נכנס פה להסביר את זה, זה פתיחה העניין. עכשיו, נכנס ככה ליותר לתוך אמר ביוסי, נן. ונתן אהרון על שני הסעירים גורלות, כן? אי אחי, כן, שיש בעצם גורל אחד להשם וגורל אחד לעזאזל, יקראו דעזאזל. יקרא זה כבוד, כן? כבוד גדול עושים לעזאזל, תודה רבה, תבורך, יעבדו חעמים. חעולם שהכל יבור. וכבוד גדול לעזאזל, חמיתון עבדה דשדי עדבין במראי. ראיתם פעם עבד שמפיל גורלות בשווה יחד עם האדון שלו? כאילו אנחנו באותה רמה ופילים את הגורל ביחד. אוכי דעל, מה דעבדה לא נטל, אלא מה דעייב למראי. דרך העולם שהעבד הוא קבל לא באותה רמה. האדון הוא אדון, והוא נותן לו דברים. מה זה שם? אבל בגין דעשה מחמם, זמין היי יומה בדלטורה. הוא, סמכמן ביום הזה, הוא, התפקיד שלו זה להלשין ולקטרג על עם ישראל. ולבוא ולעשות, לספר שם למעלה, להיות השטינקר, שמספר שם למעלה על כל מה ש... כל הדברים הלא טובים ש... שעם ישראל עושה. לבוא להבליט אותם, לסמן אותם, זה התפקיד שלו. ובגין דלה יעלה פיטרה, ולא יהיה לו פתח, פיטחה, כן, לפתרון פלט אקטריד, יאבין עלי חולקה בעי, נותנים לו שוחד, בזה שמפילים ממו גורלות. כן. עכשיו הוא הולך להסביר מה בעצם כל הסיפור הזה של השעיר לעזאזל. אנחנו בעצם הולכים להשוות אותו דווקא, רמה הייתה השאלה, למה משווים אותו לאדון, כן, גורל להשם, גורל להזזל, ביחד, כאילו באותה זה. אומר, כן, בכוונה אנחנו ככה מעלים אותו, נותנים לו מקום מאוד מאוד חשוב, ונותנים לו כאילו סוג של כבוד וכו', ובזה בעצם אנחנו מבטלים, זה הדרך איך לבטל את הכוח שלו לקטרג על עם ישראל. אז בואו נראה קצת איך זה עובד ומה הרעיון פה. כן, והי עד בה מגרמי עוד סליקבה, כן, זה הגורל היה עולה מאליו, כלומר כי ממש הסמך מם היה עולה בגורלו ובעצמו היה מברר את חלקו הראוי לו. אמר ביהודה, אמר ביצחק, מילה עילה אשכחנן בעד בה, דבר גדול יש בסיפור הזה של הגורל, כי הנה עד בה די יהושע, כשיהושע עשה גורל לחלק את הארץ, על פי הגורל, כן, כתוב על פי הגורל, ודאי ממש על פי הגורל, דאי הוא אמר דא חולקה דיהודה, דא דבנימין, כן, זה, רש"י מביא את זה כבר על התורה, וזה שכתוב על פי הגורל, מה הכוונה על פי הגורל? שהגורל ממש דיבר, זאת הגורל ממש כאילו, הגורל בעצמו היה חלק מהסיפור, הוא בעצם כביכול, בחר להיות בתוך הדבר הזה, הוא עצמו, זאת אומרת, יש לו פה איזה מין מקום
יש לו מקום מאוד גדול, מאוד מאוד משמעותי. ופאחה, אז גם כאן בגורל של שלנו של יום כיפור, כיוון דסלקין עד בה בידה דקנה, כשהגורלות עולים אצל הכהן, אינון מדלגי מן ידוי ושרן באתראו. הם היו מדלגים הידיים שלו ונחו בעצמם במקומם על השעירים. עד ההוא דכתיב, והשעיר אשר עלה עליו הגורל, עלה עליו ודאי. פירוש שמאליו עלה אליו. והגורל של עזאזל בעצמו היה אומר, זה חלקי. זאת אומרת, אלו, ממש הוא חלק מהעניין, והוא תופס את המקום שלו, והוא כל אחד מהם בעצמו, כאילו, יש פה איזה תהליך שממש רואים שכאילו זה משהו מאוד חשוב כזה, זה משהו מאוד משמעותי, שהגורל הוא ממש, הגורלות הם שניהם שווים והם שניהם שותפים בסיפור הזה. כל זה חלק מהעניין הזה שמחשיבים אותו והוא מרכזי, כן? זה לא שאיכשהו מישהו בא, שם אותו, זורק אותו, כאילו היינו מדמיינים, גורל להזזל, לא יודע, עושים איזה גורל, אחד הגורל להשם הוא כזה חשוב, הגורל להזזל, תופסים אותו, זורקים אותו על הסתאי, אומרים, טוב, אתה גורל להזזל. לא, כאילו פה הם סוג של שווים, הם שניהם כזה בעצמם קופצים, כל אחד מתיישב על המקום שלו, זאת אומרת, יש פה חשיבות, יש פה שותפות. כן? מה זה גורל? מה? גורל? גורל, מה, מבחינת... קודם כל גורל זה בדרך כלל קשת, כאילו מגריד, אז מי יהיה לפה, מי יהיה לשם, ואז מה שקורה פה, שמביאים שני סעירים, ואז צריך להחליט מי מהם יהיה להשם, ומי מהם יהיה להזזל. ואז לא זוכר עכשיו בדיוק את הדרך, מישהו זוכר, דרך המעשית, כאילו איך בדיוק הגורל הזה קורה, אבל תכלס, מה? לא, זה נראה לי אחר כך, החוט של סיקרא, החוט של זהורית, מה? כן, זה מוסר, אני חושב שם משהו, מה? יש לוחות והוא מוציא, אבל אחד כתוב להשם, אחד כתוב להזזל, וזה שייך לפה וזה שייך לשם, אז כל צעיר הוא שייך למקום שלו, משהו, כמו גורל, ככה. אז, אבל הם שווים והם ממש, כאילו הגורל הוא חלק יש לו חשיבות כזאת. ולא דבי לחודוי, כן, לא רק זה, אלא בכל זימנה דדלתור הזמין, והתייעב לרשותה, באינן לשווה לכבלי במה דהתעסק ושווה יקלון לישראל. כל פעם שיש כיתרוג על עם ישראל, אבל יש פה בזוהר שניים שלושה עמודים שדילגתי עליהם כי אי אפשר ככה מבחינת האורך, אבל אני נותן דוגמה מהסיפור של איוב. הסיפור של איוב היה בעצם שהשטן כיתרוג מאוד מאוד גדול על עם ישראל, וממש רצה לעשות דין מאוד מאוד קשה, ואז הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לו, תשמע, כמו שרואים בתחילת ספר איוב, אומר לו, אתה מכיר את עבדי, את איוב? מה אתה עליו? יש לך אישור להיכנס בו, רק אל תהרוג אותו. אני זוכרים שהוא אומר לו שם, רק את הנפש שלו לא תיקח, אבל חוץ אתה יכול לעשות את כל היסורים שאתה רוצה. זאת אומרת, כאילו, קח כאילו מישהו אחד, מישהו צדיק, שזה יהיה אתגר ככה לאתגר אותו, אבל כאילו תעזוב את כל, עזוב עכשיו את כל עם ישראל. זאת אומרת, זה מה שהוא אומר פה, זה לא רק פה, אלא זה מין, זה משהו יותר רחב כזה, שכמובן צריך קצת להבין תכף את העומק של הדבר הזה, אבל לפחות כרגע ברמה הבסיסית, נותנים לו איזשהו מקום ששם הוא יוכל להכיל את נקרא לזה, את כל האנרגיות השליליות שלו, ושזה לא יבוא על כלל ישראל, אלא יהיה איזשהו מקום ששם הוא יקבל את המקום שלו. זה בעצם בגדול, מה?
איוב זה כמובן שאלה גדולה, כמובן אתה אומר מה הוא צריך לסבול וכולי, יש פה כמובן דברים לדון בהם, מה הקדוש ברוך הוא, בסדר, זה חשבונות אלוקיים, שדווקא בגלל שהוא צדיק וזה, אז הוא אומר, כאילו בוא פה אני יכול לתת לך איזשהו, יש לפעמים שצדיקים מחפרים ועל כל הדור, כל מיני דברים כאלה, אבל זה העיקרון, כלומר של להסיט אותו, לתת לו איזשהו מקום שבו הוא יקבל את המענה של מה שהוא רוצה, של האנרגיה השלילית הזאת שלו, ושישחרר את זה מכלל ישראל, שבסוף הם הדבר המרכזי. כן? אבל עדיין, אפשר להגיד שאתה משווה את השם, תכף, תכף. וזה תכף אני קצת יעזר פה גם בקצת ברב קוק. כן, אז בואו נראה קצת את העוד הזה. והיום הדלתורה זמין לעלה ללערה, כן? היום כיפור, המשין, המקטרג, רוצה לרגל את הארץ, חפש הבנות של עם ישראל, וכן נותנים לו את הסעיר שיתעסק בו ויעזוב את ישראל, עד האותי, ויאמר השם אל השטן, מאין תבוא, כמו שאמרתי פה, זה עכשיו הזוהר שדילגתי עליו, והוא מתחיל את כל הסיפור של איוב, אבל אנחנו לא, אנחנו מדלגים על זה, וחוזרים לעניין של הסעיר, עד הקוד שבריחו, זוויג לאו לחדה, כן, פה זה עוד סוף הסיפור של איוב, חיבר את איוב עם השטן, אינו בידך, וכולי. עכשיו תראו בעמודה הימנית, אתה חוזר לענייננו ואומר, אוף אחה בא יומה, דלתורה זמין לעלה לערה, כן, הקטרג הוא רוצה לקטרג, ובאינה לשדרה לכבלי במה די יתעסק, אנחנו שולחים לו איזה דורון כזה, זה מתנה כזאת, שזה הסעיר לעזאזל, ובעוד יהיו ישתד על בי, עוד שהוא מתעסק עם הסעיר לעזאזל, שב יקלון לישראל, אז הוא עוזב את ישראל ולא מקטרג עליהם. ומטלה אמרי, משל בני אדם אומרים, לזלזולה דבי מלכה, אבלי זער חמרה. אם יש לך איזה עבד מזולזל בבית המלך, אז מה אתה עושה? תן לו מעט יין, וישבחנך כמי מלכה. ישבח אותך לפני המלך, ואם לאו, יימה למלכה מלכה בישה, אז הוא יגיד למלך דברים רעים עליך. לזימני נתני לילה עם מילה עילה דבי מלכה, כי לפעמים לוקחים את הדיבור הרע ההוא, הגדולים והחשובים של בית המלך, ומלכה אבי דינה בגיני, והמלך עושה דין בשבילו. בקיצור, הוא ממשיך גם, יצחק אמר, עוד דמיון, זה מין משלים כאלה, זה פחות נוגע פה לעצם העניין שלנו, משל לשוטה, לשיט יד הקיים כמי מלכה, יש לשוטה עומד לפני המלך, כנודע במי קדם, היה מנהג אצל המלכים, להחזיק אצלם איש שוטה, שהיה משמח את המלך, אבל לחמרה, תן לו מעט יין לסמכו, ויין זה החלק השוטה, המזוזז שהוא עשה מחמד, שהוא מסביר, כן, הוא עשוי משמרי היין, ולבטר אימא לי ואח זה לי כל עינון תאבן דעבדת, אחר כך תאמר ותראה לו את כל אותם התועבות שעשית, וכל אותן המעשים בישין, כל המעשים הרעים, והוא יהיה תבישי בחינך, והוא יבוא וישבח אותך לפני המלך, ויאמר דלא ישתקח בעל מקוותך, יאמר עליך שהם בעולם צדיק כמוך, זאת אומרת, קיצור, מביא פה כאילו איזה מין משלים כאלה, כאילו יש את המלך, ואז בא מישהו ורוצה לקטרג לפני המלך, ויגיד לו כל מיני דברים לא טובים, ואז מגיע ומישהו שכביכול, בעצם זה בשם המלך הוא עושה את זה, מגיע למשרת, הוא אומר לו בוא קח קח יין, תהיה מבסוט צד, כאילו תקבל את היין, ואז הוא כזה כאילו מתחיל להתהפך, והוא קיבל כאילו קיבל את האוכל שלו, ואז אפילו יכול להיות שהוא כבר מתחיל להגיד דברים הפוכים, אפילו כאילו אומר דברים טובים על הבן אדם למלך. זאת אומרת, תכף נראה את העומק של הדבר הזה, שבעצם מה שעושים עם השעיר בסוף הוא מראה את השבח של עם ישראל, תכף נגיע לזה. אוף אחד, זה ככה דוגמאות, חוזר לעניין שלנו. אקיים דלתורה תדיר כמי מלכה, ראי המלשין עומד תמיד לפני המלך לקטרק. כן ישראל יאבין לאי דורון, נותנים לו את המתנה הזאת שהוא השעיר לעזאזל, ובאי דורון פיתקה לכל בישין ולכל תאבן ולכל חובין דעבדו ישראל. כן, בדורון הזה שם כתובים כל המעשים הרעים, כל התועבות שעם ישראל עשו, כל ההבנות,
נשא השעיר עליו את כל הבנותם אל ארץ גזרה, והוא עתי ומשבח לו לישראל. והוא בא ומשבח לישראל בני הקדוש ברוך הוא. ואבי צנגוריה עליו, נעשה סנגור עליהם, קדוש ברוך הוא, עדר כולה לרישא דאמי. קדוש ברוך הוא מחזיר הכל על ראש עמו, כלומר, את כל האנשים שהיו רואים לבוא על ישראל, בעבודותיהם יחולו על ראש אומות העולם, שזה השעיר לעזאזל, הוא בעצם הבחינה של אדום, של עשיו, ועכשיו מתהפך עליו כל הדברים האלה, והכל מתהפך. הוא בעצם, בדיעבד יוצא, שהוא בעצם אומר סנגוריה על עם ישראל, ומה שעם ישראל היה צריך לקבל כעונש, זה בסוף הולך עליו. בגין דכתיב, כן, אם רעב שונאך, אכילהו לחם, כי גחלים אתה רואה, אתה חוטא על ראשו, כן? אתה בסוף כאילו נותן לו לאכול, ובסוף בזה אתה הופך אותו למישהו שמצד אחד הוא בעצמו מקבל את העונש, מצד שני הוא הופך להיות הסנגור. אמר רבי יוסי, ויילון לעמא דעשיו, בשעתא דאר שעיר, דאי שעיר, משדרי ליה להו דלתורה, ממנה דעליו, כששולחים את השעיר לעזאזל, דבגיני עתה לשבחי לון לישראל, כמו שאמרנו, בא לשבח את ישראל, וקודש ברוך הוא, האדר כל עינון חובי לרישא דאמי, קדוש ברוך הוא שם את כל ההבנות על ראש השעיר שלו, כן, על, הוא פותר את ישראל מהעונשים, ושם אותם על הגויים, וגין דכתיב, דובר שקרים לא יקול נגד עיניי, סתם מחמר הוא דובר שקרים, כי אינו מחפש זכותם של ישראל לצד האמת, אלא מעמד זכות עליהם בשביל השוחד שקיבל. אז הסתם מחמם הוא בעצם שקרן, הוא לא באמת אומר זכות, אבל הוא אומר זכות כי הוא קיבל מתנה, ולכן הוא דובר שקרים, הוא דובר שקרים, בסוף הוא יקבל את כל האנשים, בסוף הוא יקבל. יש פה משפט עכשיו מדהים, אמר רבי יהודה, אלמלא אבו ידעין אמין מאר שעיר, אם הגויים היו יודעים מעניין השעיר לעזאזל, שעל ידי זה כמה גזרות נגזרות עליהם בכל שנה מחדש שיאנשו לעתיד לבוא, לא שב קינלון לישראל יום אחד באלמה, לא היו מניחים את ישראל בחיים בעולם אפילו יום אחד. דבר מבין. אני אומר פה, אם הגויים היו יודעים מה עם ישראל עושה ביום כיפור עם הסיפור של השעיר לעזאזל, דרך אגב, גם היום שאין שעיר לעזאזל, תכף נראה שהשלה אומר שגם היום דרך התפילות והצום והזה אנחנו עושים את העבודה של השעיר לעזאזל, רק כמובן בדרכים אחרות, כי אין לנו את זה, אבל תחשבו על המשפט הזה, כן? אם הגויים היו מבינים שעם ישראל ביום הזה בעצם בתפילות שלו, בצום שלו וכל הדברים האלה שלו, אולי בגלל זה מלחמת יום כיפור, אולי נסו ביום כיפור. מה? כן, הם כנראה בתת הכרה שלהם, כנראה אולי יש להם איזה יועץ לענייני עם ישראל, לענייני רוחניות, איזה בלעם כזה, אמר להם, תקשיבו, תבואו עליהם ביום כיפור, כי התפילה שלהם ביום כיפור פשוט היא גומרת אתכם. כל האנשים שצריכים לבוא עליהם, באים עליכם. כן, ודאי, כן, ודאי, הוא מדבר על זה על עשיו, עשיו, השעיר זה תמיד עשיו, עשיו זה אדום, אדום הם, יש להם איזה, יש לנו איתם חשבונות ארוכים, היום אנחנו קצת בגזרה הקרובה, אנחנו יותר עם ישמעאל מתעסקים, אבל אדום מסביב הם עדיין, יש להם, הם מממנים, בדיוק, הם מממנים, והם עושים את זה בתחכום יותר, זה, אבל הם לפעמים חלק מהם, חלק מהם הכוונות שלהם אותו הדבר, רק הם אז סתם, זה ככה בסוגריים, כן, אם הם היו יודעים, כן, הם לא יודעים, כי זה מין, מה? לא, כי הם היו מתעצבנים, כי בעצם הם היו אומרים לעם ישראל, מה, אתם מפילים עלינו את כל התיקים שלכם, אתם מפילים עלינו. זאת אומרת, בעצם לכאורה ההבנות הם של עם ישראל, נראה את ההסבר של הרב קוק, נראה לי שהוא בנוי פה על הזוהר הזה, שההבנות הם של עם ישראל, אבל השעיר לעזאזל, הוא בעצם מגלה שאצל עם ישראל זה לא באמת לעומק, ואצל הגויים באמת הם באמת יותר שייכים לגשמיות הזאת, לכל זה, ולכן זה מתהפך כאילו עליהם, ועם ישראל נתהר ומתכפר כל שנה, ולכן הם היו מאוד כועסים, מאוד מתעצבנים, מה אתם מעבירים עלינו? אז לא היו משאירים אותם יום אחד בחיים, יום אחד הם משאירים אותם בחיים, זה שכל הצרות שלהם זה מזה. אבל
יום כיפור, אף פעם בכל מקרה לא... אין, זה תכף נראה, זה בדיוק מראה, זה תכף נראה, זה הכל, אני אסיים את הזוהר עצמו, זאת, בעומק זה אותו דבר, תכף הכל יתחבר פה בעזרת השם, אז בואו נסיים רק את זה, ואז קצת ננסה להסביר אולי איזה נקודה שמסבירה פה את כל הסיפור טיפה יותר, טיפה יותר. תחזי, כל היום המשתדל יהיו בהוא שעיר, כן, אז כל היום כיפור, השעיר הזה, הסמ"ך מ"ם עוסק בשעיר ששלחו לו, למטה בקוף פי א' שם למטה, בשעיר ששלחו לו, איפה אנחנו? והעניין, כי אין השעיר רק הבשר לבד, על ידי השעיר מושפע להם שפע ממותרות הקדושה, ועל ידי שליחת השעיר מורידים השיגים העליונים, אל תוך הנוקבה דתאום רבה, אל ארץ גזרה ודאי, והוא עומד ומחלק אותו שפע לכל חייליו, ונתרד בזה, ואז ישראל עומדים ועוסקים בתשובה, הם כאילו משוחררים ממנו, הם סילקו אותו לשם מהמתנה שלו, ואז הם משוחררים, הוא לא מקטרג עליהם, ואז הקדוש ברוך הוא מתמלא רחמים עליהם, ובגין כך קודש בריך הוא מחפר לו לישראל, ודקי לו מכל העם, מתאר אותם, ולהישתר כך קטגוריה, אין קטגור, לבטר הוא, אתי ומשבח לו לישראל, אחר כך הוא בא, הוא עצמו, השעיר הזזל, הוא עצמו, וכדין שאילה, ואז הקדוש ברוך הוא שואל אותו כמה דאמר ויאמר השם אל השטן מאין תבוא, כן, שואל אותו מאיפה אתה בא, אתי ותושבחת יהודי ישראל, והוא משיב בשבחם של ישראל שראה במעלתם וחשיבותם, וקטגור הייתה ויצנגור, הקטגור נהיה סנגור, כן, פה הוא מסביר כל זה נעשה ביום כיפורים סמוך לשקיעת החמה, כי הכפרה היא בסוף היום, בזמן הזה שעמד מקדש, אז נשמע פרים שפתנו, אז בתפילות, מספרים סדר הילוכו של השעיר, דחיפתו מן הצוק, וזה ממש כמו הזה, ותראו, הלאה הוא ממשיך, כדי אם קודש בריך הוא אמר לי 70 שרים, ל-70 שרים של הבית דין של מעלה, חמיתינו היי דלתורה, יח קיים על בניי תדיר, ראיתם את המלשין הזה, איך הוא עומד תמיד על השין על בניי, השעיר אחד הישתדר גבי, שעיר אחד נשלח אליו, ופתקה דכל חובי הוא, כל העבודות של ישראל עליו, כל מה דחתו וחבו כמי, והוא קבילאון, כדן הסתמכו כולו דיידרון אינון חובין על עמי, אז הסכימו כל ה-70 שרי בית דין, שיחזרו האנושים על אותם העבודות על עמו, יש איזו הסכמה של בית דין שמעלה, שהכל הולך, הכל הולך, הכל הולך עליו, ואז הוא ממשיך פה להסביר את העניין הזה, אבל אולי פה, אולי נעצור רגע פה, כי זה ככה בסוף על אותו עיקרון, מאוד איזשהו כיוון, אני חושב שיש באיזה פסקה של הרב קוק, על התפילה של יום כיפור, משהו שיכול להסביר לנו את הדבר הזה, כי הרב קוק אומר כך, שנייה אחת, הנה, כן, לא משנה, זה פה תוך כדי התוספות שמוסיפים בתוך תפילת, בסוף תפילת 18, אז הוא אומר, קורא כמה ישורות, זה בעולה תריעה חלק ב', עמוד שנ"ז, שנ"ח. הסליחה העליונה באה ממקור החסדים, מהגדולה הגמורה המרובה לאין קץ, היודעת את הכללות לכל היקפה, ואת הפרטיות לכל דקדיקותה, יודעת את הקודש ואת הטוב ואת החול ואת הרע, תזכרו רגע תכף את המשפט הזה, ויודעת עם זה שהכל נשקל בצדק ומוזני משפט, ונטיות הרע, החורבן, הרשעה והשיקוע בשפל, גם להם יש דרישה, ובכללות הכל מצטרף, ועם זה בדולו הטוב מן הרע, השקר מהאמת, ההתגלות של הניגוד לכל אורחות עבודה זרה, לכל סעיפיה, המכה כל כך גלים בישראל, היא הערה כללית השוללת כל כיעור, כל תומעה וכל חטאת, ובגדולתה יודעת היא לקחת את הכל תחת חסותה, ועל פי הצעת אל עליון העליונה הכל מתפרנס. התאמצות גדולה צריכה היא הרשעה להחזקת מעמדה, יודעת היא את תפקידה בהוויה, ומלאה היא זעם לכל, בייחוד למי שבא לדחוק את רגליה. ודחיקת הרגל היא העברתה מהמציאות. ובזה היא כבר אוחדת במעוז הצדק.
מפני שהכללות של הרישה צורך עולמי. כל זה אומר הרב, תכף אני אסביר, אומר הרב, ולתן יד לכל הקצוות על פי שיעורם, ולגבל כראוי את גבול ערכם, בסליחה הכללית של יום הכיפורים יש רוממות זו, והובטאה והוכנה בפועל בסעיר המשתלח, שהוא לכאורה נגד השאיפה הכללית של כל העבודה הקורבנית, ולא יזבחו עוד את זבחיהם לסעירים, אשר הם זובחים בפני השדה. הערצת הפראות וטבע האדם בניבולה, עד שפל תחתיתה, ואם זה מתעלה השלטון העליון, עד כדי נתינת כוח מוגבל גם לאותה הרשעה, והכל מתהפך לסנגוריה. זה נראה לי המקור בזוהר, בטוח. נראה לי בוודאות. הכל מתהפך לסנגוריה. בואו נסביר רגע מה הוא אומר. אומר הרב קוק ככה. איך להתייחס בעולם לכל הסיפור של הרשעה? רשעה, קו נטוי, עבודה זרה. עבודה זרה, היום אנחנו לא כך מבינים מה זה, צריך להבין שפעם זה היה משהו מאוד עוצמתי בכל קנה מידה, בכל הדברים. ובכלל, כל הרשעות, גם בענייני באדם חברו, וגם בעניינים שבאדם למקום, כל הרשעה והזה, האם יש איזה מקום בעולם, או שזה הכל כאילו, אין, זה הכל טעות, זה הכל, אין דבר כזה בעולם. אומר רב קוק, אין דבר כזה, קדוש ברוך הוא ברא גם את זה. אז נגיד, מה זאת אומרת ברא את זה, מה הוא רוצה שנהיה רשעים? ודאי שלא. אז מה זאת אומרת שהוא ברא את זה? הוא ברא את הכוחות המעשיים, את הכוחות החומריים. הוא ברא אותם בעולם והוא ברא אותם באדם. למה הוא ברא אותם? כולנו יודעים. זה ידוע. למה הוא ברא אותם? כדי שתהיה בחירה חופשית. כדי שבאמת אנחנו נקדש את כל החול, ואת כל החומר, ואת כל החיים. ולא נהיה מלאכים. מלאכים יש לו הרבה, זה לא הסיפור, זה ברור. כל הסיפור של העולם זה סיפור של חיי מעשה. ואת החיי מעשה האלה אנחנו צריכים ויכולים לתקן, אבל לא תמיד זה הולך. לפעמים זה, לפעמים אנחנו נופלים, לפעמים אנחנו טועים, לפעמים אנחנו נופלים לרשעה. אבל זה לא באמת, זה לא אנחנו באמת. אנחנו באמת זה היכולת לקחת את הרשעה הזאת ולתקן אותה, ולהפוך אותה באמת לדבר חיובי. כל זה הוא אומר, הרי יש שם הפסוקים שאנחנו אומרים בתפילת נעילה, אתה נותן יד לפושעים. כאילו מה זה? אז פשט הוא כאילו, אתה נותן יד לפושעים, הכוונה היא, אתה מאפשר להם לחזור בתשובה. כן, זה בסדר, זה, אבל זה נראה שהרב קוק כאילו מבין שזה יותר מזה. אתה נותן יד לפושעים. כאילו אתה נותן להם מקום. מה נותן להם מקום? הוא לא רוצה שיהיה פושעים, אלא מה? נכון, כאילו הקדוש ברוך הוא ברא את זה. הוא ברא את המציאות הזאת, זאת אומרת, הוא נותן ליד. ואז מה קורה ביום כיפור? ביום כיפור קורה דבר מדהים. הדבר הכי חמור, שהתורה אומרת בפרשת אחרי מות, שזה הפרשה של עבודת הכהן הגדול, כמה פסוקים אחרי זה, כתוב שהדבר הכי חמור זה להקריב קורבן מחוץ לבית המקדש. להקריב, להעלות אותו, הכל. ואיך הפסוק שם אומר? ולא יזבחו עוד את זבחיהם, כאילו אתם, איפה תעשו את הקורבנות שלכם? יהיה בית מקדש, יהיה מקום סודר, יהיה דרך מסודרת, יהיה כהנים, יהיה פספוס אחד קטן, כל הקורבן פסול, הכל מאוד מסודר. ופתאום לא יסבכו את עציבכם. כלומר, כשהתורה רוצה להגיד מה הכי חמור, מה אסור לעשות, מה עושים עובדי עבודה זרה, הם הולכים למדבר, לוקחים את הקורבן, לוקחים את השעיר, זורקים אותו ככה, זה הערצה, איך הוא קורא לזה? זה הערצה של הטבע. זה כזה, אתה הולך למדבר, אתה מכיר, אתה מרגיש את זה לפעמים במדבר, אתה מרגיש כזה גדול, אתה בא לך העולם, ופה בעיר יש לך כל מיני בניינים גבוהים, אתה מרגיש קצת קטן, אבל שם אתה מרגיש שאתה המלך כזה, אתה וואו, אתה עושה איזה קורבן, נעיף אותו מכל המדרגות, אתה מרגיש כזה עוצמתי, זה הערצת הטבע, כמו שהוא אומר, הניבול, הפראות, זה עבודה זרה. התורה אומרת לאורך כל השנה, זה הסיפור של השטן שהזכרת, כל השנה התורה אומרת, ולא יסבחו את זבחיהם לסעירים אשר הם זובחים בפני השדה, לא, אתם לא תהיו כאלה, לכם זה אסור, לכם יש בית מקדש, לכם מקום. ואז מה קורה? ביום כיפור, זה היום הכי קדוש בשנה, אנחנו עושים בדיוק את זה. בדיוק מה שאסור לעשות, הכי חמור, אתם תעשו את זה עכשיו. קחו שעיר, תקריבו אותו בבית המקדש,
ליד הוא הרגיל, ליד הגורל השם, לידו תעשו אחד ליד הזה. ויש דינים שלמים ותיאורים שלמים במשניות, וזה איש אחד שהולך, והולך עם הקורבן הזה, הקורבן הזה הוא מחפר, כן? הוא נופל שם בצוק, ואז הלשון של הזהובית, בית המקדש, היא הופכת מאדום ללבן, והיא... אז הוא מחפר. ואיך הוא מחפר? הוא בדיוק הפוך בכל מה שאנחנו מותר לנו לעשות. אז הוא מחפר? זה בדיוק, זה כנראה העומק של הדברים של הזוהר. זאת אומרת, אנחנו באים בעצם ואנחנו אומרים, נכון, גם כל האבונות וכל הדברים החומריים וכל זה, הקדוש ברוך הוא ברא גם את זה. והוא דווקא ביום כיפור, הוא נותן את האפשרות לתקן את זה. לתקן את ה... את, את, את המקומות החומריים האלה. הקטגור נעשה סנגור, זאת אומרת, מה שנראה לך כאילו אבונות וטעויות ורשעות, כל מיני דברים שכל השנה אנחנו נופלים בכל מיני דברים כתוצאה מהעוצמה החומרית הזו שיש בתוכנו, זה הכל בגלל שיש לנו את הפוטנציאל לתקן את זה. לפעמים אנחנו לא מצליחים. ביום כיפור קצת עושה לנו איזה אישור קו, וככה מחזיר אותנו למקום האמיתי שלנו, ששם אנחנו כן מצליחים. שם אנחנו כן יודעים להכניס גם את הרשעה. אתה נותן יד לפושעים. כי הוא אומר, אם הרשעה אתה תגיד שאין לה מקום במציאות כלל, אז בזה היא כבר צודקת שאתה טועם, אתה אומר את זה. כי הקדוש ברוך הוא ברא אותה. ברא אותה בכוונת מכוון מלכתחילה. אצל הגויים... זה באמת רשעות שהיא באמת לא יודעת להתהפך לטוב, היא לא יודעת להתהפך באמת לקודש, להתהפך לזה, אלא הם באמת, העולם החומרי הוא עולמם, הם ככה נבראו, כמובן יש להם שבע מצוות בני נוח וזה, יש להם דרגות בתוך הדברים שלהם, אבל כללית הם יותר שייכים לתוך העולם הזה, כן. אז כן, לעתיד לבוא, יש לנו נבואות שמדברות על זה שהם שנערו כל הגויים והתחברו לעם ישראל ויבינו את האמונה בהשם. וכן, יהיה תיקון. יש תיקון של העולם. אם זה בדיוק ברמה של עם ישראל התיקון, או שזה תיקון שמתאים להם, כבר שאלה, אבל ודאי שיהיה תיקון. לא מדברים פה על איזה מצב... זה, אבל לאורך העולם, אז זה כנראה העומק של מה שהזוהר אומר. זאת אומרת, אנחנו, כן, אנחנו ביום הזה, השעיר הוא מקבל מקום חשוב. והוא יחד עם הזה, כמו שראינו בהתחלה, הוא באותה רמה, עם אדונו, כאילו. ואז, כאילו, הדורון הזה שנותנים לו, כן, נותנים לו מקום, נותנים לו דורון, כן, אומרים, תשמע, אתה חלק מהסיפור, בוא, אתה איתנו, בוא, תהיה איתנו, אתה גם כן בזה, מצד אחד, ומצד שני, שולחים אותו שם על הזזה, למקום הזה שהוא רגיל להיות בו, במדבר, לכל הדברים האלה, ובזה עצמו, אנחנו בעצם אומרים, כן, זה עכשיו משהו כזה קצת מורכב, קצת הפוך על הפוך פה, כן? אנחנו מצד אחד, שולחים אותו לעשות את העבודה הזאת, וכאילו תשחרר אותנו, תן לנו לעשות את הכפרה שלנו, את העבודה של את העבודה הפנימית שלנו, אבל בסופו של דבר, זה חוזר אלינו התיקון הזה. זאת אומרת, זה לא ששלחנו אותו לעזאזל, אמרנו יאללה, תעוף לשם, אנחנו פה, אתה שם, ואנחנו לא איתך. הוא איתנו, הוא התחיל באותו מקום, בקלפי הם היו באותו מקום. רק הוא הלך לשם, הוא כאילו... קצת שחרר אותנו עכשיו מהדבר, נתן לנו את האפשרות שלא יקטרג, שהרשעה לא תקטרג בצורה השלילית, היא תגיד, הנה, תראה עם ישראל, כאילו יגידו לקדוש ברוך הוא, תראה עם ישראל, העם שלך חוטא וכל זה, אז הוא כאילו משחרר את זה רגע הצידה כדי לראות מה האמת של עם ישראל, מה האמת הנקייה של עם ישראל, שהיא תאורה והיא קדושה, ועם ישראל מסוגל לצום, ולא לאכול ולא לשתות ולא תשמיש המיטה ולא וכל הדברים האלה שהאדם הנורמלי בחיים שלו חייב את הדברים האלה ועם ישראל לא עושה את הדברים האלה ואז הוא מלמד את הסנגוריה כלומר הוא מתהפך להיות חלק מהטוב לא השארנו אותו שם במדבר הוא הלך שם למדבר ואז בסוף שהוא זורקים אותו לצוק הלשון של זהורים מתלבן ואז מתברר שבעצם עם ישראל יודע להפוך גם את
החלקים האלה, החומריים והעוצמתיים האלה, שהם בחינת עבודה זרה, יודע עם ישראל לקחת את הדברים האלה, כוחות של דמיון, כוחות של רגש, כוחות של חיים, קח את החיים האלה והפוך אותם ולהשתמש בהם לטובה. ואומות העולם מתברר שהם באמת נשארים עם הנטו, עם הרשעות נטו. זאת אומרת, באמת הם אין להם, הם לא יודעים שלב זה. דוד צודק, הוא אומר, רגע, פעם הם יהיו מתוקנים, עזרת השם, אין לנו עניין שהם לא יהיו מתוקנים, אבל כל עוד הם לא מתוקנים, עוד לא עשו את העבודה, כנראה גם אנחנו עוד לא עשינו את העבודה, כי כשאנחנו נהיה מתוקנים, נתקן גם אותם. אז כשאנחנו לא מספיק מתוקנים, אנחנו לא מתקנים אותם, כי בסוף יש פה קשרים, זה ישראל באומות כלב באיברים, אז זה לא הבעיה שלהם, זה בעיה שלנו גם. אז, אבל על כל פנים, כרגע עוד לא מתוקן, אז לכן הם, בסופו של דבר, כמו שהוא אמר, הם היו מאוד מאוד כועסים, היו יודעים איזה תרגיל, כאילו עם ישראל עושה להם ביום כיפור, שכאילו מפתה אותה עם השעיר הזה, שהתעסקו קצת כאילו עם הדברים החומריים האלה, ועם ישראל בינתיים נתהר עם הדברים שלו, ובסוף התברר שעם ישראל יודע גם לתאר את הדברים החומריים, הקטגור נהפך סנגור, זה מה שהזוהר חוזר פה כמה פעמים, שהשעיר עצמו בסוף הוא, גם עם המשל הזה, עם השוטה הזה של המלך, כן, נותנים לו יין והוא רצה לקטרג, בסוף הוא בא ומתחיל להגיד שבחים, מתחיל להגיד עליך שבחים למלך, הוא נהיה, הוא פתאום מתהפך לטוב, כי מתברר שעם ישראל יודע גם לקחת את החלקים האלה של החול, של הזה, ולהכניס אותם לתוך הקודש, וכל התארה בסוף הגמורה קורית על ידי השעיר המשתלח. אז אני חושב שזה, זה אולי עומק הדברים, שיש פה גם איזה עסקה יפה בשלה, גם נראה לי, הוא לא אומר, אבל נראה לי ברור שהוא בנוי על הזוהר הזה, הוא אומר, כי כבר הודענו, כי בחוס השם על עמו, יעץ אותנו כמה עצות טובות להינצל מיד אחינו בני עשיו יושבים בשעיר, ומהם העצה הנמרצת, שלחת השעיר לעזאזל. ונשמה פרים שפתנו, הזמין לדורון, בני הכהן הגדול, היה מתוודא על השעיר הבנותיהם של ישראל, ועשה השעיר עליו, מבין שזה גם קשור ליעקב ועשיו, שהשעיר נושא אותה מנחה לעשיו, עזים 200. אבן כי מה שבא לתורתנו, עד שם עניין השעיר, קדם לנו אצל יעקב ועשיו. הוא מסביר למה זה בשעיר ולא בעז, על פי חכמי האמת, ומסיים, ולפיכך, עוד יש בדבר עניין נעלם, בשביל כבודו של המלך נותנים לו שעיר, והשעיר הזה נותנים אותו לשר הנזכר, במי שהתעסק בעוד שייכנס בן אצל אביו, ובזה היו מעבירים אותו מן המקדש, זאת אתה יצא נפלא להכפר על ישראל, והיה נהנה משולחן המלך, ולפיכך שני שעירים. זאת אומרת, גם בנוי פה ככה על, על העניין הזה, הנה פה, שישראל מחלקים לו הדורון, הוא שמח בנפשו שסעד עם המלך, כמו אמן, ויצא אמן ביום ההוא שמח וטוב לב, שהזמינו אותו לסעודה, זה היה התרגיל של אסתר. הזמינה אותו לסעודה, כאילו נתנה לו הרגשה שהוא חלק, מיד מהפך בזכותן של ישראל, וקודש הבריך הוא שומר, הוא מחפר עליהם כל הבנותיהם, הוא מחלק אותם על עמו. צה"ל שעיר עליו את כל הבנותם. כלומר, בסוף זה עובר עליהם, ואין יודעים בעניין הגדול הזה, קיצור שהם לא מבינים גם על הגויים, חושבים שהם מתנות גדולות, מה שהזוהר אמר. אז זה אני חושב ככה נותן איזשהו כיוון להבין פה מה זה הסיפור הזה, כי זה נראה קצת כאילו מה נותנים לו מתנה, או מה, זה לא, רוצה להבין מה המשמעות של זה, כאילו מה, זה, אז אני אומר, המתנה היא באמת שהוא כאילו יחשוב שעם ישראל לא יודע להתעסק עם הדברים האלה, וזה כאילו שייך רק לאומות העולם, אז פה יש איזושהי הפרדה כביכול זמנית, נותן להם לעשות את העבודה שלהם, ואז מתברר שבעצם הם יודעים גם לעשות את העבודה הזאת. ורק הגויים הם באמת נטו עם הכוח של השעיר, בלי התארה שלו. אבל עם ישראל, השעיר בסוף הופך להיות סנגור, והוא בסוף מראה שיודעים להפוך את החול לקודש וכו' וכו'. כן, טוב, זה ככה
נראה עיקרי הדברים. תראו לבד, יש פה עוד איזה עמוד, אבל לא נורא, זה בסדר, לא חייבים עד הסוף.